שלום לכולם. אנחנו בעצם מתחילים עכשיו שנה חדשה. אנחנו מתחילים היום מבראשית, פרשת בראשית. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. לא רואים אותי היטב? עכשיו רואים? עכשיו יותר טוב, עכשיו יותר. רואים אותי יותר היטב? טוב. יותר היטב. טוב. בראשית ברא... ביר אלוהים כי טוב. זהו, אז אני סוגרת. לא צריך יותר. טוב, עוד לא הגיעו אליי, ברור אותי רק ביום השישי. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, פרשת בראשית שכולנו מכירים אותה, שכשקראתי אותה השבוע, חשבתי הרב בני, כמה עלילות יש בתוך הפרשה הזו. אם אנחנו נמדוד את הסיפורים של הפרשה במיליארדי שנות אבולוציה, לא בימים של התנ״ך, אנחנו נגיע לפרשה אחת, שיש בה מיליארדי שנים, נכון? זאת אומרת, מרגע בריאת העולם, אדם וחווה, קין והבל, כל הילדים של קין והנכדים והנינים ועשרה דורות עד נוח. זה מיליארדי שנים כל מה שקורה בפרשה הזו, נכון? קודם כל, באמת, הקטע של מדידת הזמן בספרי התנ״ך, זה חוויה נורא נורא מעניינת, כי את יכולה לחשוב על, לא יודע, על ספר שמות, בסדר, שיחכה לנו הבא בתור. אז הספר הזה הוא מתחיל ממצרים ונגמר בהר סיני או בבניין המשכן, נאמר משהו כמו שנתיים, של מה, או כן, כלום. ויקרא, ספר שאחריו, הוא ללא זמן בכלל. ספר במדבר, שנתיים בערך. כאילו ספר דברים, יום אחד. זה הנאום של משה, או כמה נאומים של משה. יהושע, 14 שנה. שופטים, 400 שנה. אז המדידה של הזמן היא נורא מעניינת, וספר בראשית מהבחינה הזאת, או את אומרת הרבה יותר מזה, את אומרת פרשת בראשית, הפרשת השבוע היא קודם כל פרה-היסטוריה, נכון? כשאנחנו הולכים לארכיאולוגיה, הולכים לעולמות הקדמונים, מוצאים כל מיני בעלי חיים של מיליארדי שנים, אז אתה אומר, אוקיי, השנה היא שנת התשפ"א, נכון? אנחנו סופרים כאילו לבריאת עולם, אבל באמת התשפ"א, זה לא מדידת זמן של בריאת עולם, זה טעות שרגילים לטעות בה. אנחנו סופרים לבריאת האדם. אנחנו סופרים מראשית שנותיו של אדם, אלפים תשפ"א. אבל כשמדברים על האדם הקדמון, מדברים על הבריאה שלפני האדם, על ימי הבריאה, בריאת החיות, בריאת כל מה שמתהווה בהוויה, הוא מיליארדי, מיליארדי שנים. המון פעמים שואלים את השאלה הזאת שבין תורה ומדע, האם באמת הדתיים הם כאלה פרימיטיביים, שהם חושבים שאין עולם קדמון, שלא רואים את מערות האדם הקדמון, שהם לא מדברים על אבולוציה? התפיסה הדרוויניסטית והתפיסה הדתית לא סותרות זו את זו. אין שום סתירה. עכשיו, אני לא בא לעשות שיעורי תורה ומדע כאלה, אבל אני אומר, כשאני מטייל במקומות ארכיאולוגיים ורואה ממצאים עתיקים, זה לא שורט אפילו שריטה קטנה בעולם האמונה שבי. כלום, כלום, כלום. אז מה אתה אומר בעצם? שבכל יום כזה, את יודע מה עניין אותי כשראתי את הפרשה? קראתי את כל ששת ימי הבריאה ואמרתי, ואיפה לעזאזל הוא ברא את הקורונה? בתוך כל הדבר הזה, איפה הוא ברא את הנגיפים? את הסבא של הסבא של הסבא של מיליארדי שנים אחורה של הקורונה, נכנסתי קצת לקרוא את תודות הנגיפים. וואל. יש כל מיני שאלות לגבי מתי בעצם נבראו הנגיפים הראשונים. מה שברור זה שנגיף יכול לחיות רק בתור תא של יצור חי כלשהו. זאת אומרת, היו צריכים להיות חיים על פני כדור הארץ. אבל יש תיאוריה, והיא התיאוריה היותר רווחת, שהיו סוג של נגיפים קדמונים שבעצם יצאו מדומם. שהם היו סוג, אז זה מאוד מסובך כל הדבר הזה, סוג של DNA שיצא מהדומם. אז עשיתי חשבון שהסבא הזקן של הקורונה, הוא נברא בערך בין היום, האדמה נבראה ביום השני, בשלישי הצמחים, בין היום השני לשלישי נבראו הנגיפים פלוס מינוס. אבל זה אומר שזה מיליארדים, נכון? א', מיליארד שנה. א', זה נורא יפה מה שאת אומרת, כי פתאום אני את יודעת, אני לא איש מדע, ואני אומר, כאילו לא יודע בדיוק מתי זה נברא, אבל אני מקשיב למה שאת אומרת, וזה לוקח אותי למקום פנטסטי, במובן הזה שיש מדרש שמדבר על התפקיד של כל אחד מן הנבראים.
ואז שואלים, התפקיד של היתושים, את מדברת על הקורונה, התפקיד, כאילו, חוץ מלעקוץ אותי, מה התפקיד שלו? והתשובה של המדרש אומרת שאם יום אחד יעלה לי לראש, זאת אומרת, יום אחד אני אעוף על עצמי, ואני אחשוב שאני באמת משהו, אז יבוא איזה יתוש וייתן לי איזה פק קטן כזה, ויגיד לי את המילים הבאות, שתי מילים, הוא יגיד לי, יתוש קדמך. זאת אומרת, אתה נבראת ביום השישי, אני נבראתי ביום השני והשלישי, אני קודם, יתוש קדמך, את מכירה את זה שאת נוסעת ברכב, בימים שעוד נסענו לפני הקורונה, שאתה נוסע ברכב, ונוסע לפניך, אתה נוסע במכונית, נכון, הכי יפה שיש לך, ולפניך נוסעת איזה גורטאה באמת מהספנות, אני לא יודע מה, ויש לה סטיקר מקודימה, היא אומרת, גורטאה ולפניך. עכשיו אני אומר, יתוש קדמך, אתה אומר, נכון, אני יתוש, אבל אני נולדתי לפניך. כאילו, זה למעוך אותי קצת, זה להקטין אותי בזה. את אומרת על הקורונה, איזה דבר זה? כל הגאונים של כל המעבדות בכל העולם עובדים כבר למעלה משמונה חודשים כדי להצליח למגר את הדבר הבלתי נראה הזה, שלא מכיר פנים ולא מכיר גבולות ולא מכיר שום טענות על אדם כזה או אדם אחר. הוא פשוט משתלט עלינו, כי יתוש קדמך. זה בעיניי החוויה הכי הכי יפה של הסיפור הזה. של הקורונה. טוב, אחר כך אני רוצה את המדרש, אני רוצה לקרוא אותו. יאללה, קיבלת. אני רוצה רגע להתגלגל איתכם לסיפורי המקרא, כי באמת, זו פרשה שאני מכירה אותה, כולנו מכירים אותה, זו אולי הפרשה הכי ידועה וברורה במקרא, בראשית ונוח וכל הסיפורים והעלילות, שבאמת זה מאוד צבעוני, פרשה יפהפייה. אבל הפעם בקריאה הזו צעדו את עיניי כמה שאלות שרציתי להפנות לרב בני, כי אני מבחינתי פחות מכירה את זה, ואני מקווה שגם נוכל לחדש לכם, יש ביניכם בוודאי מורים לתנך שלא נחדש להם הרבה, אבל בכל זאת. וזה העניין של גן העדן. מצד אחד אנחנו בעצם לא יודעים איפה זה גן העדן, זה סוג של מקום שמימי, אבל מצד שני, מתואר שם נהר זורם מעדן, הנה בדיוק הרב בני יביא לנו את המפה, נהר זורם מעדן, יוצא מגן העדן, משקה את גן העדן ומתפצל לארבעה נהרות, שאנחנו מכירים את השמות שלהם עד היום, כמו החידקל והפרט בעיראק, ועוד שני שמות של נהרות שעד היום הם לא ברור איפה הם. אז תהיתי עם הרב בני לאו, אם אפשר ללמוד משהו מהתיאור הזה, על המיקום של גן העדן, והאם גן העדן היה כאן, על פני כדור הארץ, בציביליזציה, כמו שאנחנו מכירים אותה היום, באזור מאוד ספציפי. וביקשתי מהרב לאו שיביא לנו מפה. אז הנה, אז האמת שלא מצאתי המון מפות, יש כל מיני מפות, אני יכול לפתוח עוד כמה דוגמאות למפות, אבל החוויה שלי בקריאת גן העדן, זה שזה ניסיון של השפה המקראית, לנסות לקרב משהו משפת התורה, אל שפת בני אדם. ואני רוצה להגיד פה איזו טענה, שהיא טענה כללית, שאומרת שהיא לא, כמובן לא המצאה שלי, אבל היא טוענת את הטענה של דיברה תורה בלשון בני אדם. טענה הזאת כתב, את האמירה הזאת אמר, אחד מחכמי ישראל, במאה השנייה לספירה, רבי ישמעאל בר הפלוגתא של רבי עקיבא, זאת אומרת, זה ממש ממש ראשית המאה השנייה לספירה, והוא טוען טענה שכשאנחנו קוראים כל מיני דברים קוסמיים בתנך, אנחנו בעצם קוראים את זה בשפה שלנו, במוגבלות, צריך להגיד, במוגבלות של השפה שלנו, שהיא שפת בני אדם. וגם הגיאוגרפיה, גם הגיאוגרפיה שהתורה נותנת לנו, היא גיאוגרפיה של מציאות של בני אדם. גן העדן, האם הוא מקום פיזי, או מקום מושג רוחני יותר, זאת שאלה נורא נורא קשה. כי כשהתורה אומרת לי, ארבע נערות יוצאים מעדן ומשקים את כל הארץ, היא בעצם אומרת אמירה שיש איזו נביאה, נביאה ראשונית לעולם. כי העולם זקוק לנביאה, זקוק למים. ושני הנערות הגדולים, הפרט והחידקל, זאת בעצם האנושות. כשאנחנו אולי נגיע עליית, אני קודם כל צריך להגיד לך, כנראה שכמה מאות מסכים שנמצאים פה איתנו לא טועים, החברות איתך היא מעוררת, היא נהדרת, אז זה סתם. אז אני רוצה להגיד שכשאנחנו לומדים את תולדות המזרח הקדום, איפה אנחנו נמצאים? אנחנו נמצאים בשני מוקדי ציביליזציה. אנחנו נמצאים בצפון ונמצאים בדרום, אבל במושגים של המזרח. זאת אומרת, המקום שלנו זה המזרח הקדום,
אין מקום אחר חוץ מהמזרח הקדום, זה תולדות האנושות, או קיצור תולדות האנושות, יובל הררי, ואני אומר, איפה נמצאת האנושות? בשני מוקדים. היא נמצאת בצפון ונמצאת בדרום. בצפון היא נמצאת בפרת ובחידקל, ותשימי לב איזה נהר לא מוזכר, כשאת מסתכלת על שמות בתורה, בתוך התורה, על ארבעת הנהרות, אז נילוס. אז בואי נסתכל על זה, זה דבר נורא נורא מעניין, נכון, הגיע הזמן לפתוח לרגע את הפרשה עצמה. אני רוצה שנראה בעיניים שלנו את ארבע הנהרות, אני אפתח את זה כמובן במקום, לא בפרק היומי, אני עוד לא השתחררתי מהפרק של הבוקר, היה לנו שיעור מטלטל הבוקר על הפרק של איילת השחר, אלי, אלי, למה עזבתני, באמת פרק מטלטל, פרק עם, עם, עם המון המון המון, אבל מאז עברו כבר 3 שעות מהשיעור של הפרק. הילד השחר אז, כבר הגיב כן, מזמן. נכון, נכון. אז הנה, אני עובר על הנהרות, בסדר, אליאת? אני עובר על הנהרות בפרק ג', נכון? סליחה, בפרק ב', בפרק ב', ואני רוצה שתסתכלי יחד איתי, או נסתכל יחד עם כולם, כשאני, שוב, הכותרת של מה שאני מנסה להתמודד עם מה שאת אומרת, זה דיברה תורה בלשון בני אדם. כשהתורה מביאה מחשבות או אידאות, או אפילו פילוסופיות גבוהות, אבל במוגבלות של האדם שאיתו היא מדברת. ואז היא אומרת, בוא נסתכל על הגן. הנה, נהר יוצא מעדן, להשקות את הגן, ומשם ייפרד והיה לארבעה ראשים. שם האחד פישון, הוא הסובב את כל ארץ, החבילה אשר שם הזהב. זהב הארץ טוב, שם הבדולח, אבן השועם. שם הנער השני גיחון, הוא הסובב את כל ארץ כוש. שם הנער השלישי חידקל, הוא ההולך קדמת אשור, והרביעי הוא פרת. זאת אומרת, הפרת והחידקל זה 3 ו-4, ותשימי לב שלכל אחד מהנערות הוא אומר את השם, והוא ממקם אותו, הוא ממקם אותו. הוא אומר איפה הוא נמצא. הראשון והשני הם בדרום, הם נמצאים בדרום, הם מסתובבים אם תרצי באזור אתיופיה ומצרים, מה שאנחנו קוראים הנילוס הכחול, עד למפתח של הנילוס ועד לשפך הגדול. זאת אומרת, תחשבי על הנהרות הגדולים של הדרום. הוא מצייר את הנילוס אבל על שני ראשים. הוא אחד קורא לו את הפישון, ולשני, הוא לא קורא לו הנילוס, נכון? אבל את רואה בעיניים, את רואה בעיניים שאת מסתובבת באזורי אפריקה, ועד למצרים. זה האזור של שני הנהרות הראשונים. ואז... מה זאת ארץ החבילה? אני עוד שנייה אנסה להראות מפה של זה, עוד שניונת. Okay. אבל אז הוא אומר, והוא אומר איפה זה, גם את הנהר השני הוא אומר איפה זה. הוא אומר, סובב את ארץ קוש, שזה ממש אתיופיה. ואז הוא הולך נהר שלישי חידקל, והוא אומר לנו, זה הולך קדמת אשור, זאת אומרת, חידקל זה ממזרח לאשור, ואז הוא אומר, הנהר הרביעי הוא פרט. אני שואל אותך, למה הוא לא אומר בנהר הרביעי הוא פרט? הוא, כלומר, למה הוא לא ממקם אותו? למה הוא נותן לנו את המפה בלי להגיד שום דבר על המפה הזאת, לאן היא הולכת, איפה היא מסתובבת? למה הוא משאיר אותנו ככה? התשובה, אם אני לוקח ברצינות את המושג של דיברת תורה בלשון בני אדם, אם אני מתייחס אל זה במלוא הרצינות, אני אומר שהוא ממוקם הרבה יותר קרוב לפרט. זאת אומרת, החידקל הוא הרחוק מן הצפון, הפרט הוא הקרוב, נער פרט הוא הנער הביתי שלו. ושם, נכון, אם אני אסתכל עכשיו ככה על המפה הזאת של הפרט והחידקל, אז את רואה, שהפרט הוא בעצם המפתח אל אזור ארץ ישראל. החידקל הוא הרחוק יותר, הוא הולך קדמת אשור. ועכשיו נגיד מילה על הנהרות, בואי תנסי יחד איתי לראות את הנהרות. כי זאת ממש המפה של קדמת עדן, בסדר? אז מה את רואה פה? את רואה את, מלמעלה, את רואה את הנהרות הגדולים, בסדר? נכון? את רואה את סוריה בצד שמאל? את רואה את ארמניה מלמעלה, נכון? ואז תסתכלי למטה, תסתכלי למטה, בסדר? את רואה את ערביה, נכון? הוא קורא לזה את ערביה. ממש למטה בצד שמאל, כן. בצד שמאל, ואז גם בצד ימין יש הסובב את ארץ כוש. כלומר, זה ממש הנילוס, זה ממש ממש הנילוס. אנחנו מכירים את התוואי שלו. זה כאילו הוא מצייר לנו את ארץ החבילה, הוא קורא לזה ארץ החבילה אשר שם הזהב.
אשר שם עזב. זה כאילו הבעלה לזב, המקומות הקסומים, המקומות הרחוקים שאנחנו לא מגיעים, רגל אדם לא מגיעה אליהם. אבל זה קודם כל מבחינת המפה, שאני אומר דיברה תורה בלשון בני אדם. אבל אני חושב שמה שאת חותרת ליד זה משהו הרבה יותר משמעותי, כי בעצם מה שמספרת לנו התורה, זה שיש לעולם שלנו נקודה של חיים. יש איזה מעיין אחד, שהוא מעיין סודי, שקוראים לו עדן, והמעיין הזה משקה את כל הארץ. זאת אומרת, אם אתה תגלה את עדן, אתה יכול להחיות או להמית את העולם. אם אתה תגלה את עדן, אתה תגלה את הנביאה. אני הייתי אומר אפילו בשפה שאת מכירה יותר טוב ממני, השפה של רב נחמן מברסלב, שמדבר על הלב והמעיין, כשאתה מגלה של האדם, האדם שהוא עולם קטן, האדם יש לו גם כן מעיין, יש לו מעיין קסום, ומעיין הזה, הנשמה שלו, קוראים למעיין הזה עדן, והעדן הזה משקה את כל ההוויה של האדם, ואם אתה מצליח לחשוף את העדן הזה, אם אתה מצליח להגיע אל המקור של המים, כל התנועה של הנפש של האדם היא לקוחה בהשאלה מגן העדן הקדום הזה. אבל זה בעצם אומר, כשאנחנו, לא, זה מאוד מעניין גם הרמה ההיסטורית, כי בעצם כותב התנך, בעצם מתאר סוג של מיקום, יצר סוג של מיקום גיאוגרפי, שבו לשיטתו נברא האדם, ששם התחילה האנושות. זה מסתתר לנו עם, גם עם מה שאומר דרווין, מה שאומרת תורת האבולוציה? מכיוון שהבנתי שהאדם נולד באפריקה, האדם הראשון הגיע מאפריקה. פה יש לנו בעצם מקור מעט אחר למוצא האדם, נכון? תראי, ברגע שהוא אומר שהוא מגבל את האדם אפר מן האדמה, נכון? זאת התפיסה המיתית, נכון? התפיסה המיתית של המקרא, שאומר שהאלוהים לוקח אפר מן האדמה ויפח באפיו רוח חיים. בעצם כשאת מסתכל עלייך ועליי, בסדר, בשווה, צריך להגיד, אולי נגיע לזה, אני לא יודע אם נספיק בשעה הזאת, אבל נדבר עלייך ועליי כשני צדדים של מגדר, של מגדר, של איש ואישה, אז הקדוש ברוך הוא לוקח את האפר ונופח באפיו רוח שבא מעולם האלוהי, מעולם השמימי, ויוצר את הדבר המורכב הזה שיש לו חומר מן האפר ורוח מן האלוהי. כלומר, האדם הוא תרכובת. המקום הגיאוגרפי שמספרת לנו התורה, זה המקום הזה שנקרא העדן, שמשם נוצר מהאפר הזה, אבל האפר הזה הוא כאילו תרכיז של כל אפרות תבל. ולכן, איפה מוצאים את העצמות הראשונות של האדם הקדמון? האם מוצאים אותם באפריקה או במערת הכרמל? אז השאלה הזאת היא, אני אגיד מבחינה תיאולוגית, זאת שאלה שאתה נשאר אדיש אליה. זאת שאלה שהיא לא מטלטלת את ההוויה הקיומית שלך. אתה יכול להגיד כך ואתה יכול להגיד כך, כי בתפיסה התיאולוגית שלך, אפר אתה ואל אפר תשוב. איזה אפר? אפר תבל. זה לא כל כך משנה. לא כל כך משנה לאיפה. טוב, אני רוצה קצת להתקדם איתך בשבילך הרב לאו בשרשרת הדורות, אבל לפני כן יש לי עוד שאלה מעניינת, וזה בעניין עלילות גן העדן. מה שקרה שם אדם וחווה והנחש, אני רוצה להזכיר לכולם שהאיסור היה לאכול מפרי עץ הדעת, טוב ורע, אבל לא היה איסור לאכול מעץ החיים. יש, אומרים לנו שיש שם עץ חיים, ולא אומרים שאסור לאכול ממנו. ורק אחרי שהנחש מפתה את חווה, והיא מפתה את אדם, והם אוכלים מעץ הדעת טוב ורע, ועיניהם מפקחות, ופתאום הם רואים שהם עירומים ומסתתרים וכו', רק אז אלוהים מגרש אותם מגן העדן, והוא אומר, למה אני מגרשת מגן עדן? שלא חלילה יאכלו מעץ החיים ויחיו חיי נצח. כלומר, בעצם קלטתי, אם הם לא היו עושים את הדבר הזה, יכול להיות שאנחנו היינו נצחיים. יכול להיות שאנחנו יכולים לחיות חיים שלמים, כי בעצם המסר הוא של האלוהים, כל הזמן מדובר באנשים תמימים, נקיים, משהו מאוד מאוד ראשוני, שאין להם אפילו את הדבר הזה של להבחין בין טוב ורע, כי הכל מאוד בתולי וראשוני אצלם. לא היה ממש אכפת לו שנחיה לנצח, אבל ברגע שעשינו חטא ראשון, חטאנו בפעם הראשונה, וידענו להבחין בין טוב ורע, מרגע זה הוא כבר לא רוצה אנשים נצחים, הוא רוצה אנשים מתקלים. מרגע זה בעצם הזמן שלנו הולך ונקצר, אנחנו מגורשים מגן העדן, בפתח גן העדן עומדת לאט החרב המתהפכת, כדי שלא נוכל לחזור לעולם לעצח חיים. אבל גם אחרי זה, תקשיב, הם חיו יפה מאוד, 700 שנה, 800 שנה, 900 שנה, עד שפתאום אנחנו מגיעים
לאיש הזה, שהוא ממש לקראת סוף הפרשה, שאלוהים מחליט לקצוב את שנותיו ל-120 שנה. ואני תוהה א', למה 120, מה הערה עם ה-500, מתושלח נדמה לי 900 ומשהו שנה, נכון? לא זוכר, אבל אני, השבוע נפטר בנתניה יהודי מעולי תימן בן 117, ואומרים שהוא האיש הכי מבוגר במדינת ישראל, שנפטר, כי היה, בן 117 שנה, כמעט הגיע ל-120, הוא היה קרוב כפסע בינו לבין 120. לרוב השאלות שלך צריך להגיד, בכנות רבה אין לי תשובה. זאת אומרת, את יודעת, זה אחד המדרשים הכי הכי יפים, שחיים נחמן ביאליק, האב נורא להשתעשע בו במדרש הזה, מדבר על כך שהתורה נפתחת בבית ולא באלף. והמסורת הקדמונית של תורת הנגלה והנסתר, אומרת במופלא ממך אל תדרוש. למה פתחה התורה בבית? ככה אומר המדרש של בראשית רבה, בראשית, מדרש קדמון, שאומר למה פתחה תורה בבית? כדי לומר לך, אתה שואל מה שלפניך. כלומר, האות בית סגורה משלוש רוחות, מאחורה מלמעלה ומלמטה היא סגורה, והיא פתוחה רק אל הפנים קדימה. מה שלפניך אתה שואל, אומרת המשנה במסכת חגיגה, ואי אתה שואל מה למעלה, מה למטה, מה לפנים ומה לאחור. אתה לא שואל במופלא ממך. בא חיים נחמן, חיים נחמן צריך לומר, הגדול והאפיקורס הגדול, כן, שהיה גם תלמיד חכם, וגם אפיקורס במובן הזה שהוא ידע את התורה ונכנס ככה להתחכך בצורה מאוד קשה, וכתב את שיר הילדים, שיר הנדנדה, שאומר נדנד, נדנד, רד, עלה, עלה ורד, ואז תוך כדי נדנוד הנדנדה, אומר חיים נחמן, ואני מקווה שיש לנו פה בהסתדרות המורים גם הרבה הרבה גננות, כי אני חסיד גדול של גננות, אז אומר חיים נחמן לכל הגננות, כשאתם מנדנדות את הנדנדה או לכל ההורים, אז תשאלו, מה למעלה, מה למטה? ואז התשובה היא, רק אני ואתה. זאת אחת הכפירות הכי גדולות של חיים נחמן, שהוא אומר, אני לוקח את השאלה האסורה, אתם אמרתם לי לא לשאול מה למעלה ומה למטה, ואני שואל, מה למעלה, מה למטה, אבל יש לי גם תשובה, והתשובה שלי, שחקי, שחקי, כי באדם מאמין. רק אני ואתה, זה האדם והזולת. עכשיו, קראת הקלה שהיא נורא מצחיקה, וגננות ישראל הפכו את השיר הזה לשיר תמים נורא, ובמקום לשאול את השאלה של מה למעלה, מה למטה, הם התחילו לשאול מי למעלה עד למטה, והם סרסו את כל הכפירה של ביאליק. הם לקחו את העוצמה ופשוט נקבו, עשו חור בבלון. ואין יותר, אין תיאולוגיה בשיר הזה, ואין התרסה בשיר הזה. סתם נדנדה עם ילדים שנמצאים מלמעלה עד למטה. וזה המענה שלי הקצר לשאלה הגדולה שלך, של מה היה שם? מה היה שם לפני? אני רק יכול להגיד מתוך אמונה, שהאדם שהיה לפני היה יותר קרוב לאלוהים. או אם אני אעז ואומר, הוא היה יותר אלוהי, הוא היה יותר אלוהי, והוא חי במציאות שהמושג של חיים, של שנות חיים, אורך חיים, קצבת חיים, לא הייתה רלוונטית בגן העדן. וכשאתה יוצא מגן העדן, פתאום יש קצבה לשנותיך, ויש קץ לאורך ימיך, ופתאום המציאות של מי יחיה ומי ימות, ומי בקיצו ומי לא בקיצו, פתאום המציאות הזאת עוטפת את האדם שהופך להיות לבן אנוש. זה ככה על קצה המזלג חוויית השאלות של גן העדן. מה, אני רק רוצה ככה לסבר את האוזן לגבי מספר השנים שלהם, כי האמת זה ממש מעורר קינה. אלא אם, וזה כמובן, אני לא יודע אם אנחנו יודעים, אבל שיטת הספירה שם הייתה כנראה לגמרי אחרת, אבל הם חיו שם 700... 807 שנים, 807 שנים, 815 שנה, קינן, וכולי וכולי וכולי, אנחנו נעים בין ה-500 ל-800 ל-900 שנה בקירוב,
זה נשמע שזה באמת מה שהיה, מכיוון שבאיזשהו רגע לאלוהים נמאס מהחיים המאוד מאוד ארוכים האלה, הוא לא רוצה לראות אותנו 700-800 שנה, הוא מחליט ברגע אחד בפרשה הזו לקצוב את ימיו של האדם, שבעיניי זה רגע מאוד מאוד דרמטי, ואני רוצה לראות מי האיש הזה שבו החליט אלוהים לקצוב את שנותיו. לא, זה כבר בנוח, אני חושב, לא שאני טועה. נכון, כן, כן, ואז... זה בנוח, ואחרי המבול, אחרי המבול יהיו שנותיו 120 שנה. כן, ואז הוא קוצב את שנותיו של האדם ל-120 שנה בשלב הזה. כלומר, בעצם, כשאלוהים כבר מבין שהיצור הזה שהוא ברא, הוא לא בדיוק כזה גליק בכלל. אחת הפרשנות המעניינות שאני קראתי בעניין הזה, זה שבאמת הייתה איזושהי סוג של תמימות מצד אלוהים כלפי היצור הזה בגן העדן, ולכן לא היה אכפת לו שהוא יחיה לנצח כל עוד הוא באמת, הוא לאדם נקי, אדם טהור, אדם נקי מחטאים. ברגע שהתחלנו אותו, אנחנו כאילו צריכים למות כדי להתחדש. לא רק למות ברמה הפיזית, גם למות ברמה הנפשית כדי להיוולד מחדש, כדי להתחיל מחדש. כלומר, כל הרעיון של מוות והתחלה מחדש ומוות מהתחלה מחדש, נולד בעצם עם החטאים, כי זו דרך גם להתנקות מהחטאים. ללדת את עצמך מחדש, ללדת סוג של אדם חדש, ללדת אדם מוסרי. ברגע שנולד החטא, בעצם נולד גם המוות כאיזשהו תנאי להתחדשות של אדם מסוים, וגם להתחדשות של כל האנושות. כן, אני אגיד לך רק את החוויה שלי. אני לא יכול לדמיין את גן העדן. לא יכול לדמיין, כי אני אדם. כי אני אדם מוגבל בחומר ובמוגבלות חיים. ומתוך מוגבלות החיים, אני יודע שיש את המושג שזאת אולי בסיס האמונה. דיברנו מקודם על המעיין שיוצא מעדן להשקות, הנשמה שנטועה באדם, בכל אדם, בכל אדם, חשוב נורא אמר, לנשמה אין הבדל מי אתה. אין הבדל. כשאומרים צלם אלוהים עשה את האדם, זה כל אדם על פני אדמה. יהודי או לא יהודי, איש או אישה, אנשים עם מוגבלויות, אנשים עם כל מיני סוגי מצבי חיים. זה כל אדם שיש בו נשמת אלוה. וזה בעצם העדן, כשאתה מדבר על המושג של החיים לעולם, הנשמה שנתת בי, אנחנו אומרים כל בוקר בתפילה, כל בוקר בברכות השחר, אלוהי, נשמה שנתת בי תאוריי, אתה בראת, אתה יצרת, אתה נפחת, אתה משמרה בקרבי, ואתה עתיד לתלה ממני לעתיד לבוא. ואני אומר לו, כל זמן שהנשמה בקרבי, מודה אני. אני חושב שהתודעה הזאת של המעיין שבי, אלוהה שבי, העדן שבי, היא נקודת החיים של האדם. הרבה פעמים את רואה ליד אנשים נמצאים במצבים דיכאוניים. אנחנו לצערנו בני אדם מוגבלים, ואנשים אולי נגיע בהמשך לדבר על אנוש, אבל אדם הוא בסוף גם יצור נורא מוגבל, וכשהוא רואה בימי חייו חושך ולא אור, האדם הזה שוקע לתוך איזשהו תהום שהוא לא מקבל את המעיין של חייו, הוא לא רואה כנראה את היכולת שלו לנשום, ואז התפקיד שלנו, התפקיד של כל מי שעוטף אותו, זה להאיר לו את אור אלוהים שבו. אלוהים שבו, את יודעת, אחד הדברים הכי מרגשים שלמדתי בנסיעה שלי למזרח, לנפאל, זה הסתובבתי עם כמה כהני דת, וכולם, את יודעת, מילת השלום שלהם זה נמסטה, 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 וכן, ככה, בדיוק, כשקורונה מאפשרת לנו את זה בטוב, ושאלתי אותם, ביררתי, מה פירוש? כשאתם אומרים נמסטה, מה פשר המילה? ולאט לאט הבנתי שנמסטה זה התבוננות שלי בך ליאת, הסתובבות כשהידיים שלי, הן לא סתם דבוקות זו בזו, אלא אני מרכז את האנרגיה הפנימית שבי, ואני מתבונן בעיניים שבך, שהם החלון לנשמה שלך, ואני אומר את המילים הבאות, יבורך האלוהי שבך. זה פשר המילה נמסטה. אני רואה אותך ואני אומר, יש בך אלוהים. יש בך אלוהים, זה לא שאלוהים הוא מלמעלה, הוא הנשמה שפועמת בך, ואני מברך אותך שזה יתגלה לך, שיהיה מואר אצלך. וזאת ברכה מתוקה, זה ברכה עוצמתית. אני חושב שזה בעיניי הפשר של החיים של האדם, שהאדם חותר אל החיים, הוא חותר אל הנקודה של החיות, הויטליות, שנמצאת בו בכל זמן, בכל מקום,
כל עוד הוא חי. לא תמיד אנחנו מודעים, לא תמיד אנחנו מרגישים את זה. מקסים. קודם כל הרעיון של נמסתה, אולי כולם רוצים להצטרף לנו, זה נמסתה משותף של בוקר, שכולנו נברך אחד את השני שנמצא את האלוהים בנו, זאת נראית לי גם דרך נהדרת להתחיל את השנה, אז נמסתה לכולכם. לא חשבתי שהרב בני לאו יסביר לי את המשמעות של המילה נמסתה, אבל יש, לא ידעתי גם שהיית בנפאל, אבל זה מעניין מרתק, אולי נדבר על זה בהזדמנות. עכשיו אני רוצה באמת ברשותך לחזור אל שרשרת השמות המעניינים מאוד שיש בפרק הזה. יש לנו בעצם שני שמות שקשורים לאנושות, קשורים להוויה שלנו. זה מתחיל מאדם, שהוא אדם הראשון. ואז אנחנו משתלשלים בשרשרת של דורות, קין והבל ושט וקנן ומתושלח ולמח וכל מיני שמות כאלה, ופתאום אנחנו מגיעים לאנוש. ואני קראתי את השמות האלה, את שרשרת השמות, ותהיתי למה בעצם אלה שני השמות, שהנה יש לנו פה עירד, אולי נקרא אותם רגע, ולמה בעצם אלה שני השמות שנבחרו לתאר את האנושות, אדם ואנוש, למה אלה שני השמות שנבחרו מתוך שלל השמות שיש בפרק הזה, אני לא מציעה כוח לקרוא לילדים בשמות האלה, למה, שמות כאלה, למרות שיש פה גם שמות יפים, למשל יובל, זה מפרש... יש את השם כל כך קדמון, יובל, נעמה, כל מיני שמות כאלה שלא ידעתי שהם כל כך קדמונים, יובל זה שם ככה של ה-20-30 שנים האחרונות, אבל זה מופיע כבר בראשית, זה מאוד מעניין, אבל בכל זאת שני השמות שנבחרו לתאר את האנושות זה אדם ואנוש, שהוא לא יודעת מה, נין שלו, נין של נין של נין של אדם הראשון. אנחנו מבינים למה נבחרו דווקא שני השמות האלה? אני רוצה להציע, ליאת, אבל זאת באמת הצעה שלי שהיא הצעה, את יודעת, הרבה פעמים אומרים בכל מיני לימודי תורה, שיש הבדל בין פשט לבין דרש. פשט זה כאילו מה שאתה רואה מול העיניים פשוט, ודרש זה דברים שאתה לא שם לב עד שלא בא מישהו ועושה איזה טוויסט בתוך הפסוקים ודורש אותם. כאילו לפני שאתה דורש בשבילך, הרב בני, אם אני יכולה לבקש, כי... אני רוצה שכולם ישתתפו בעצם ברשימת השמות, אם נוכל לרגע אחד רק להראות את הפסוקים שמתארים את התגלגלות השמות? אז אני כבר מראה את זה עוד שנייה, okay. אבל אני שמתי על המסך קודם, אני מקווה שאת רואה את המסך, okay, אני שמתי על המסך את סוף פרק ד' ותחילת פרק ה'. הפסוק האחרון של פרק ד' זה האנושות. לשת יולד בן, תכף אני אחזור, אני רק כאילו מתחיל מהסוף. לשת יולד בן, ויקרא את שמו אנוש, אז הוא אוכל לקרוא בשם אדוני, שזה אמירה נורא מעניינת, אבל עוד רגע. מיד אחר כך מתחיל פרק ה', ואומר, זה ספר תולדות אדם, ביום ברו אלוהים אדם, בדמות אלוהים עשה אותו, זכר ונקבה בראם, ויברא אותם ויקרא את שמם אדם, ביום יבראם. את שמה לב שזה שיר? זה כתוב במקצב של שיר? שיר נפלא, תראי את הריתמוס, זה ספר תולדות אדם, ביום ברו אלוהים אדם, בדמות אלוהים עשה אותו, זכר ונקבה בראם, ויברך אותם, ויקרא את שמם אדם ביום יבראם. זה מקצב מאוד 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 עדוק. מה אומר הפסוק הזה? בעצם, שאדם זה את ואני, זה לא מגדר ולא מגזר, אדם זה שם אלוהי. בדמות אלוהים, או שהוא יגיד בפרק הקודם, בצלם אלוהים, שאני לא נכנס עכשיו להבדל בין דמות לצלם, אבל ויקרא את שמם אדם. שמם זה השם הכולל לבריאה כולה שנעשתה, נוצרה בצלם האלוהים. זה השם השמימי של האדם. זה החלק שדיברנו מקודם, שבאדם נטוע האלוהים עצמו. חלק אלוה ממעל. אחרי שאמרנו את זה, אני רוצה להתחיל את הטיול. אני עושה עכשיו טיול של שמות, בסדר? אנחנו כל כך רגילים לפעמים בשמות, ואנחנו לא שמים לב. אבל יש לנו, קודם כל, את השלב הראשון הראשון, שלא מופיע בפרק א', תראי, אני מתגלגל כאן בפסוקים, זה פרק א', פרק א', נברא אדם, נברא אדם. בסדר? אני הולך לפרק א', להתחלה, להתחלה, להתחלה. האדם נברא וקוראים לו אדם. אין לו שם מגדרי, קוראים לו אדם, זה היום השישי, בסדר? ויברא אלוהים את האדם, בצלמו וכולי, והוא קורא להם פורבו, הוא פונה לאדם, אדם, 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 אדם. ואז השבת, לא נדבר על השבת, למרות שאפשר לדבר המון על השבת,
אדם, נכון, כל שיח השדה טרם יהיה בארץ, אדם עין לעבוד את האדמה, ואז פתאום, וייצר אדוני אלוהים את האדם עפר מן האדמה, ויפח באפיו נשמת חיים, ויהי אדם לנפש חיה, שזה הכוח, הדיבור של האדם, כוח, בסדר? והנה הנערות שכבר דיברנו עליהן, ותשימי לב, האדם מונח בגן עדן לעובדה ולשומרה, ויאמר השם אלוהים אל אותו, והיות האדם לבדו, אעשה לו עזר כנגדו. ואז עדיין אנחנו רק אדם, נכון? אדם, אדם, אדם. ויקרא האדם שמות, האדם מתחיל להיות פטרון של הבריאה. כשאני קורא שם למישהו, אני הפטרון שלו, נכון? בעולם של סנדקאות, אתם אומרים לסנדק לקרוא את השם, זה דבר מאוד מאוד מעמדי. ואז יש את האישה. תסתכלי, זה מתחיל פה. זה מתחיל פה. ויבן אדוני אלוהים את הצלע אשר לקח מן האדם לאישה. ויביאה אל האדם. ואז האדם אומר, זאת הפעם עצם מעצמי ובשר מבשרי, לזאת יקרא אישה, כי מאיש לוקחה זאת, על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו, ודבק באשתו. פתאום חילקנו את האדם האלוהי, שהוא לא מגדר ולא מגזר, הפכנו אותו למיני, לאדם שיש בו מיניות וקוראים לו איש ואישה. פתאום זה, נכון, קוראים לזה בקבלה סוד הנסירה. חילקנו את האדם השלם הזה לשניים ועברנו איש ואישה. והמילה הזאת, איש ואישה, לוקחת אותנו למקום כל כך מרתק. המדרש נורא אוהב להגיד, תסתכלו על המילה הזאת, איש ואישה, ותראו ששניהם קרוצים מאש. לאיש יש את האות י' ולאישה יש את האות ה', וביחד זה שם שם, נכון? י' וה'. ואז הם יגידו לנו, אם ההרמוניה בבית מסתדרת יפה, איש ואישה שזכו, שכינה ביניהם. איש ואישה שהשכינה מסתלקת מהם, אש אוכלתם. זה ראשית הזוגיות, ראשית הזוגיות שבנויה על המגדר. ואז אני מתקדם, כי אין לנו זמן, אבל אני רוצה להתקדם הלאה. האיש מסתרר על האישה. יש לנו פה את כל סיפור החטא, אני לא נכנס כאן לפרטי הפרטים, אבל האיש מסתרר, והוא עושה לאישה דבר מאוד מאוד גדול. מה הוא עושה? נכון? האלוהים אומר לאישה, אלישך תשוקתך, הוא ימשול בך, שזו אמירה מאוד מאוד היררכית. אבל אז מגיע האיש, כאן בפסוק כף, ויקרא האדם, ופתאום האדם זה ניחוס של הגבר, כן, זכר אלפא, שקורא לעצמו האדם. ויקרא האדם שם אשתו חווה. היא לא אישה והיא לא אדם, היא חווה. עכשיו, מה זה חווה? אם כל חי. את יודעת, זה שם נורא יפה חווה, אבל זה שם שמגביל את גובהה של האישה. זה הופך את האישה להיות המולידה, הכוח המוליד חיים בעולם. אבל זה לא אדם. זה לא אדם במובן הגבוה של צלם אלוהים עשה את האדם. ואני רוצה להגיד לך, כאן מתחילה קטטה בין איש ואישה, והסמל, אולי הדוגמה הטובה ביותר, זה שהאדם ידע את חווה אשתו, ותר ותלד את קין, ותומר, קעניתי איש את אדוני. היא קוראת בשם. ואיזה שם היא קוראת? שם מדהים. קניתי, זה לא I bought. זה לא אני קניתי במובן הקנייני הרכושני. קניתי בשפה המקראית, זה כמו קונה שמיים וארץ. אני בראתי איש. I created. התרגום הנכון לפסוק הזה, אני יצרתי איש עם. אני רוצה ליאת שתשימי לב טוב לפסוק הזה, ותומר קניתי איש את אדוני בתרגום מדויק, I created woman, I created human being with God. זה התרגום. I created with God. זה נקרא קניתי איש את אדוני. כאילו אומרת חווה, אני אלוהים על פני אדמה. אתה אדם, אתה אדם, ניחסת את האלוהים אליך. אני שותפתו של האלוהים ליצירת החיים. אני הבאתי חיים לעולם.
קין הוא הילד הראשון עלי אדמות, לא נדבר עכשיו על הבל, אין לנו את הזמן, אבל קין גדל עם תודעת הגובה האלוהי, וכתוצאה מהגובה שלו, אנחנו לא ניכנס עכשיו לסוגיית קין והבל, אבל כתוצאה מהגובה שלו, הוא מגיע אל הרצח הראשון, הוא מגיע לרצח, ויהי בהיותם בשדה, ויקום קין אל הבל אחי ויהרגהו, ואז יש אם שקולה, והיא גם אם של רוצח. חווה, האישה, האדם, היא גם אם של קין והבל, קין שרוצח את הבל. ואז קורה הדבר הבא, הדבר המדהים הבא. למה היא קראה לו קין? אני מזכיר לעצמנו, כי קניתי איש את אדוני. ואז האדם פוגש את אשתו בשנית. הוא פוגש את אשתו בשנית, אני מדלג לפרק ד', בסדר? אני מדלג לפרק ד', ואומר, סליחה, אחרי כאן, שניונת כאן, הנה, אופ, סוף פרק ד', סוף פרק ד'. וידע אדם עוד את אשתו. תשימי לב שהורידו לו את הידיעה. הוא לא האדם. וידע אדם עוד את אשתו ותלד בן. עכשיו אנחנו אחרי הרצח. ותקרא את שמו שט. היה קין והיה הבל. עכשיו יש רק קין ונולד שט. למה קוראים לו שט? מה זה השם שט? אומרת האמא חווה האישה. ותאמר כי שט לי אלוהים זרע אחר תחת הבל כי הרגו קין. המהפכה שעוברת האישה זה שהיא אומרת אני, נכון, אני לא קניתי איש במובן של בראתי איש, אני לא הבורא. מה אני כן? קיבלתי. האישה מכניסה לעולם את התודעה החדשה, תודעה מהפכנית בתודעת האדם. אני לא הקונה של הילד שלי. הילד שלי הוא מתנה שקיבלתי. זה נקרא שט לי אלוהים זרע. שט לי זה נתן לי. אלוהים נתן לי פרי בטן. שט לי אלוהים זה ההפך מקין. מהקוטב האחד עומד השם קין, שזה מרד הנפילים, המעיין המתגבר, האדם המסתרר, האדם האלוהי, האדם של ניטשה, כי מה, אני אומר, זה קין, ומהקוטב השני, עומדת האישה ואומרת, שט לי, שט לי, אני קוראת לילד שט, ואז לילד הזה, לשט, נולד בן, והוא קורא לילד הזה אנוש. אנוש שייך לתולדה של האדם שהוא לא מסתרר. אנוש זה התודעה של בני אדם על המוגבלות שלהם. זה התודעה של האדם שנמצא ונושא עיניו לשמיים ואומר, מאין יבוא עזרי? אני מחפש איזשהו ישע בעולם, כי אני לא אלוהים. זה ההפך מהאלוהי. ותסתכלי על המילים הנפלאות האלה, אז אוכל לקרוא בשם אדוני. מה זה? מה זה? למה בימי אנוש? למה בימי אנוש אוכל לקרוא? מה פירוש אוכל לקרוא בשם אדוני? אומר לנו רשי, שני כיוונים הפוכים. זה ממש דבר והיפוכו. אומר לנו רשי, לשון חולין. לשון חולין, אומר רשי, אני פותח את המסך. לקרוא את שמות האדם ואת שמות העצבים בשמו של הקדוש ברוך הוא, לעשות אותם עבודה זרה. עבודה זרה, לשון חולין. האדם התחיל לעבוד עבודה זרה. אבל אז אנחנו קוראים פרשנות שהיא הפוכה מהפרשנות של רשי, כן, אם אני פותח פה את אבן עזרא, בסדר? אז הוא אומר, התחילו להתפלל, שון התחלה. אז יש לי פה את המילה חולין, שאומר לי, האדם מתפלל, או אדם עובד עבודה זרה, ומה התשובה הנכונה? ששני הדברים אומרים אותו דבר. האדם מחפש ישע. אדם מחפש על מי להישען, אשא עיניי אל ההרים, מאין יבוא עזרי. ואם את מרשה לי עוד שניונת, אני רוצה להראות לך קטע מדהים ברמב״ם. הרמב״ם בספר ההלכה שלו, הלכות עבודה זרה, הוא כותב את המשפט הבא. בימי, שוב, פתחתי את זה בצד שמאל,
בימי אנוש. כן, הוא שם את התקופה הזאת, ימי אנוש, טעו בני האדם טעות גדול, ונבערה עצת חכמי אותו הדור, ואנוש עצמו מן הטועים היה, וזו הייתה טעותם. אמרו, הועיל והאלוהים ברא כוכבים וגלגלים להנהיג את העולם ונתנם במרום, וחלק להם כבוד, והם שמשים המשמשים לפנם, ראו עמם לשבחם ולפערם ולחלוק להם כבוד. זאת אומרת, כשהרמב״ם, נסגור שנייה את המסך, כשהרמב״ם מדבר על הלכות עבודה זרה, הוא אומר, האדם חיפש את אלוהים ונתקע בכוכבים. עד שיבוא אברהם ויגיד, אני לא עוצר בכוכבים, אני מוצא את מי שמניע את כל גלגל השמיים, וככה הוא פוגש חזרה את האלוהי. בעצם מה שביקשתי להגיד לך במסע הזה של השמות, שאנחנו נמצאים בהמשגה של אדם, אחר כך בהפרדה של איש ואישה, אחר כך ניסיון של האיש להסתרר ולקרוא לאישה חווה, הקונטרה שהאישה נותנת לאדם וקוראת לילד של הקין, שמסתרר על העולם והורג את אחיו הבל, והאדם שחווה, שמתקנת את הבריאה ובורחת אל הקוטב שנקרא אנוש, שנקרא אנוש, ואנוש זה חידלון, אנוש זה חוסר יכולת לעשות משהו בעולם, ואז אנחנו נמצאים במקום של תפילה, ואם את מרשה לי רק לסיים את הדרשה הגדולה הזאת, אז אני הולך אל ספר תהילים. בסדר, אני הולך לספר תהילים, אנחנו עכשיו בפרק היומי, אנחנו בפרק כף ב' היום בתהילים, אבל אני רוצה לפתוח לשניונת את תהילים פרק ח', מזמור ח' בתהילים, שאומר את כל מה שאמרתי בשפה הרבה הרבה יותר יפה, הרבה יותר יפה משלי בטח. אומר המשורר בתהילים ככה, למנצח על הגיתית, אני לא אקרא את המזמור, אני קורא רק את הפסוק, בן אדם רואה את הבריאה, הראה שמך, מעשה אצבעותיך, ירח וכוכבים אשר כוננת, מה אנוש כי תזכרנו, ובן אדם כי תפקדנו, ותחסרהו מעט מאלוהים כבוד והדר תאתרהו. אומר הרב סולובייצ'יק, זה כל הסיפור כולו. מצד אחד אני אנוש, אני אנוש במובן של אני כזה פרט בתוך היקום, אני פחות מנמלה, דיברנו על הקורונה, דיברנו על היתוש, האדם הוא כלום בתוך ההוויה כולה, האדם הוא כלום בתוך המציאות של השמיים והכוכבים, האדם נאבד בתור אנוש, מה אנוש כי תזכרנו, בן אדם כי תפקדנו, המושג של השגחה ליתוש, השגחה לאדם, זה אבסורד, אבל אז הוא אומר, לא, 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 אני גם ותחסרהו מעט מאלוהים, כי נתת לי צלם אלוהים. אני מלא כבוד, אני מלא הדר. האדם הוא עולם שלם, הוא עולם אלוהי. וזה שני הכתבים של אדם ואנוש. איזה תשובה ארוכה לשאלה קצרה שלך. ליאת, את על מיוט. אני מתנצלת, יש לי פה ילד במקביל בזום, אז אני... אני מנסה לאזן את המחשבים בבית ואת הזום, אם עכשיו הם בשיעור מתמטיקה. אני גם רואה את התגובות של הצופים שנהנים ואומרים שרוצים לשמוע אותך עוד ועוד. אני רוצה להגיד לך רעיון שהדהד לי, שקראת את הפסוק על אנוש, שאז החלו לקרוא בשם השם המפורש בעצם, זה מה שכתוב שם. אז החלו לקרוא בשם האלוהים, כמו שאתה בוודאי יודע, אני מאוד מעריצה גדולה של יונג, של קארל יונג, שהיה אחד התלמידים הבולטים של זיגמונד פרויד, מייסד תורת הפסיכואנליזה, ויונג לקח את התורה של פרויד הרבה יותר קדימה, למקומות הרבה יותר רוחניים, הרבה יותר עמוקים בנפש, וגם הרבה יותר עמוקים ברוחניות. אחד הדברים שאומר יונג, והוא לא היחיד שאומר את זה, זו גם שאלה שאני תמיד מתחבטת אותה, זה האם קיים אלוהים? או אם פשוט אנחנו ממציאים את האלוהים, כי יש לנו צורך באלוהים. אני לא יודעת כמובן מה התשובה, אני גם לא אשאל אותך בוודאי. הזאת, אותך אני לא אשאל את השאלה הזאת. אבל זה מאוד מעדד לי את המשפט הזה, שברגע שיש אנוש, בן אנוש, שמבין את מוגבלותיו, ומבין מה הוא כאן על העולם הזה, הוא מתחיל לקרוא בשם האלוהים, כי אז נוצר הצורך בדבר הזה. נוצר הצורך בחיבור הזה למשהו גבוה, זה יותר הולך לפרשנות שלי בן עזרא, אבל את יודע מה? לא, זה לא נכון. כי גם... וגם וגם. גם עובדי עבודה זרה, עבודת אלילים, שלא האמינו באלוהים הזה של אברהם, אלא באלוהים אחרים, גם להם היה צורך באיזשהו משהו מגבוה. כלומר, הדבר הזה שיונג אומר,
שאדם זקוק לאלוהים, הוא מייצר אולי את החוויה הזאת, כי אנחנו צריכים להיות מחוברים למשהו גבוה, היא גם תמונה שם בתוך הפסוק הזה בדיוק, ברגע שהבנו שאנחנו בני אדם, באותו יום גם נולד הצורך שלנו באיזושהי אלוהות גבוהה, במשהו שיחזק אותנו. אני חושבת שזו הייתה הרצאה מרתקת, מעניינת, אני רואה פה גם את התשובות. אני כן רוצה להתחבר עוד משהו למה שאמרנו קודם בעניין של המוגבלות, כי בעצם הפרשה שלנו מתחילה מאדם שהוא כמעט כל יכול, הוא כמו האלוהים, הוא יושב בגן העדן, יש לו את כל מה שהוא צריך בחיים, אין לו שנים קצובות, הוא יכול לחיות שם את כל השנים שלו אם הוא רוצה, טוב לו ונחמד לו עד שהוא מבצע חטא וגורש מגן עדן, ואז יש לנו את החטא של קין, ועוד שרשרת חטאי ההתנשאות שאתה מתאר פה של אדם על חווה וכו' וכו' וכו', שורה של חטאים חטאים, עד שאנחנו גם לבני האנושות, האנושות כפי שהיא, אנחנו כבר מבינים, זאת האנושות, זה מה יש. כבר האדם הזה בגן עדן זה משהו שהוא רחוק, ובסוף הפרשה, אם הפרשה מתחילה באדם בגן עדן, קציבת ימי האדם ל-120 שנה, זה כן בפרשה הזאת. כן. בפרשה הזאת שלנו, מסתיימת, אנחנו ממש רגע לפני שאלוהים מחסל את העולם בפרשת נוח, ויאמר אדוני לא ידון רוחי באדם לעולם בשגם הוא בשר, והיו ימיו 120 שנה. כאילו השתוללתם, השתוללתם. התחלנו מאדם שהוא נצחי, וסיימנו בעצם את הפרשה הזאת, פרשת בראשית בקציבת, הנה, זה המשפט הזה, הפסוק הזה, פסוק מדהים בעיניי. ויאמר אדוני לא ידון רוחי באדם לעולם בשגם הוא בשר, היו ימיו 120 שנה, ואני רוצה לשאול אותך מה הוא אומר בעצם, הוא אומר בשגם הוא בשר, מכיוון שגם הוא בעצם בשר ודם, אני קוצבת ימיו ל-120 שנה? קודם כל כמובן אני לא יודע, אני רק יכול לחוות איתך את החוויה של סיום הפרשה, שבאמת אנחנו עוברים לעולם של נוח. כבר בפרשת בראשית, אנחנו בנוח, ולפי הספירה שסופרים את שנות האדם, יש 1,000 שנים, כאילו סופרים 1,000 שנה מאדם ועד נוח, רואים זה כאילו אומרים 10 דורות, אבל באמת זה, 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 זה מגיע למושגים של כאלה שנים, והיא כי החל האדם לרוב על פני האדמה ובנות יולדו להם, ויראו בני האלוהים את בנות האדם, כי טובות הנה, ויקחו להם נשים מכל אשר בחרו, נכון, זה הנגמתי נורא, ויאמר אדוני לא ידון רוחי באדם לעולם בשגם ובשר, ויהיו ימיו 120 שנה, ואז, כדי לא לקרוא בעבדה, הנפילים היו בארץ בימים הם, וגם אחרי כן אשר יבואו בני האלוהים אל בנות האדם, וילדו להם הם הגיבורים אשר מעולם אנשי השם. את יודעת, הרבה פעמים אומרים שלתרבות ישראל אין מיתולוגיה, יש תורה, ומול התורה שלנו יש מיתולוגיות של עמים קדמונים, המיתולוגיה היוונית, כנענית, אשורית, כל מיני מיתולוגיות. אבל אני חושב שכאן את חובה מול העיניים את המיתולוגיה העברית, המיתולוגיה שלנו. זאת היא, אלה פסוקי מיתולוגיה. ואני לא חושב ששוב, כאדם דתי, כאדם מאמין, אני לא חושב שצריך להימנע מלהגיד את זה. מה הרעיון של מיתוס? מה הרעיון של מיתולוגיה? שאתה יוצר איזשהו סיפור נרטיבי שאיתו אתה מתנהל בעולם. ומה שמספרת לי תורה פה, היא מכתיבה לי את הנרטיב, היא מכתיבה לי את הסיפור, והסיפור הזה הוא מזעזע במובן הזה שהתורה אומרת, תראו, האדם שייך לעליונים והאדם שייך לתחתונים. אדם שייך לאלוהי ואדם שייך לחייתי, לבשר ולדם. כאילו, אני אומר, החייתי במובן הפיזי, במובן הפיזיולוגי והביולוגי. כלומר, במובן הזה, לאדם יש דו ראשי. האדם הולך למעלה ואדם יורד למטה. וכל מה שמתאר את האדם, שכשאדם יורד למטה, הוא משחית את האדמה. זאת אומרת, הוא הופך להיות באמת, בשרשרת המזון של הג'ונגל, הוא הופך להיות לחיית טרף. הוא הופך להיות לחיית טרף. ואז מגיע הרגע, קודם כל יש את הריסון של האדם, לא ידון רוחי באדם לעולם, זאת אומרת, בגלל שהאדם הוא כל כך בשר, בשגם הוא בשר, אז האלוהי לא ישכון לנצח בבשר הזה. כלומר, יגיע רגע שבו האדם יהפוך להיות לנפרד
של האפר ישוב אל האדמה והרוח תשוב אל האלוהים. אותו מיזוג שזה אנחנו כרגע, כשאנחנו מדברים ליאת, אני חווה את זה איתך, בסדר, אנחנו חווים חוויה שהיא מיזוג של האדם שהוא גם למעלה וגם למטה, בגלל שהילד שלך כרגע נמצא בזום במתמטיקה ויש לך קשב אליו. אנחנו אנשים במובן של אנוש, במובן של המוגבלות, אבל אנחנו גם מצליחים להרים את עצמנו לשעה של קורת רוח ולדבר על דברים נורא גבוהים. אנחנו חיים במנעד הזה של שיר הנדנדה הזה של ביאליק, אנחנו חיים על המנעד הזה כל הזמן, והתורה בסוף בראשית אומרת לנו, אנחנו רוצים לספר לכם שיש מין דמויות מיתיות כאלה, נפילים שהיו בארץ בימים ההם, מין דמויות כאלה שהן לא הדמויות שחיות על פני האדמה. אז יש את העדן, ויש את הנפילים שבארץ, אנשי השם, גיבורי השם מעולם, ויש את האנושות. אם אני שואל את יובל הררי, תוסיף פרק לקיצור תולדות האנושות, קיצור תולדות האנושות זה התודעה שהאדם מגלה את המוגבלות של עצמו. איזה הפתעה! אדם מגלה את המוגבלות, וברגע שהוא מגלה את המוגבלות, הוא מתחיל להיות בן אדם או אנוש. וזה, אני חושב, המפתח לחיים שמחוץ לגן העדן, ולשם לוקחת אותנו התורה כולה. ממש היה מרתק, ואני מצטרפת פה לכל המאזינים והצופים שלנו שכל כך נהנו מהסבב הזה. זה בראשית. אנחנו כבר נפרדים, אבל אנחנו נפגשים בשבוע הבא, ביום רביעי ב-11, לפרשה הבאה שלנו, פרשת נוח. אנחנו נשמח אם תספרו לחברים, כי אנחנו נשמח להוסיף עוד ועוד ועוד צופים ומאזינים לאירוע הזה, ואני רוצה מאוד להודות לכם, חברים, היה לנו ממש כיף איתכם, תודה רבה לרב בני לאו. נמסתה לכולם.